האורח הראשון שלנו היום הוא דרור בהט. דרור הוא סמנכ"ל השיווק של פלאפון יס ובזק בינלאומי. בתפקיד זה הוא מוביל את כל עולם המותג, התקשורת והקשר הרציף עם הלקוחות של גוף התקשורת, שהוא למעשה הגדול ביותר בישראל. כחלק מאחד מפרויקטי ה-CRM הגדולים של סיילספורס בישראל, דרור והצוות המצוין שלו לסיילספורס מובילים תהליך של החלפה והטמעת מערכת מרקטינג קלאוד בשלוש החברות. פרויקט שלא היה כמותו בעולם התקשורת בישראל, ונחשב פורץ דרך גם ברמה הגלובלית. דרור הוא איש שיווק מנוסה ומוערך, שמכיר היטב את עולם המרקטינג אוטומיישן, מניסיונו האישי בשנים האחרונות. היי דרור, אני שמח מאוד לארח אותך באולפן שלנו, ותודה גדולה שבאת. דרור, מה זה אומר להיות סמנכ"ל השיווק של גוף התקשורת הגדול ביותר בישראל? תראה, שאלה מעולה. בעצם אנחנו מדברים על מוצרים, על שירותים שהם בליבת העניין של הצרכן, משפיעים על חיי היום-יום, אנחנו מדברים גם על האינטרנט, גם על הטלוויזיה וגם על הסלולר. ולכן הדבר הזה כמובן מחייב אותך קודם כל לתת שירות טוב, וזה אתגר גדול מאוד מאוד. לצד הדבר הזה שזה לשירותים שמאוד מאוד חשובים, אנחנו מדברים על שווקים תחרותיים, שווקים מאוד מאוד אגרסיביים, מתפתחים, ולכן ברור שיש פה אתגר ענק, אבל אולי מעבר לאתגר, אני חושב שהמילה מבחינתי היא מחויבות. והמחויבות הזאת היא נחלקת לשניים. מחויבות קודם כל ללקוחות, לצרכנים, באמת לתת ערכים מוספים. תראה את השנה האחרונה, השקנו דור 5, השקנו יס פלוס, השקנו את הסיבים, את הפייבר פלוס בבזק בינלאומי, זה מטורף. אז זאת היא מחויבות אחת, פשוט להיות שם בשביל הלקוחות. והמחויבות השנייה זה פנימה, לעובדים, לחברה, אתה יודע, לעמוד ביעדים, לתת את הביצועים, להנהיג יחד עם שאר ההנהלה את החברות. כיף ואתגר גדול. מה עשתה הקורונה לעולם השיווק, השירות והדיגיטל מניסיונך, ומה מהשינויים האלה יישאר איתנו? תראה, בעיניים שלנו, קודם כל הייתה דרמה גדולה מאוד, האמת שאצל כולם. אצלנו זה התבטא קודם כל בזה שהצריכת שירותי התקשורת קפצה ביום אחד בעשרות אחוזים. פתאום אנשים בבתים, פתאום עובדים מהבית, בסגרים ראינו את זה בצורה דרמטית. אז הייתה קפיצה של עשרות אחוזים בצריכת השירותים, וזה בא לצד העובדה שמרבית העובדים עובדים מהבית. אז קודם כל החברה הייתה צריכה להשתנות ומהר, ואחת הגאוות הגדולות שלנו בשנה הזאת זה שעמדנו ביעד הזה. אבל דבר כזה, מהפכה כזאת שהיא כל כך מטלטלת, היא משאירה חותם, היא לא נעלמת. בעיניים שלי במספר היבטים. קודם כל, אז באמת הדיגיטל, דיברת על הדיגיטל, הדיגיטל, ראינו כניסה של קהלים חדשים, ראינו צמיחה, יש מחקרים מדהימים בארצות הברית על ממש מפולחים בכל ענף שאתה רואה, ענפים שצמחו, וגם אצלנו ראינו את הדבר הזה, זה פה בשביל להישאר. הדבר השני, צריכת השירותי התקשורת שעלתה, בגדול מה שעולה לא יורד, וזה דבר שגם אנחנו נצטרך לתת השירות להתמודד איתו, ואולי דבר נוסף זה עבודה היברידית. אנחנו היום עובדים 3-4 ימים מהמשרד, שאר הזמן מהבית. יש פה שני היבטים, אחד כמנהלים, איך אנחנו מנהלים את האנשים שלנו, אבל כאנשי שיווק, מה זה עושה ללקוחות שלנו, אלה דברים שפה יישארו איתנו. אוקיי, מה נדרש מאי שיווק היום? במה שונה השיווק היום מהשיווק של לפני 10 שנים? 10 שנים בעולם שלנו, של היום, זה הרבה מאוד. אז השיווק שונה לגמרי, הוא הרבה יותר מפולח. הוא הרבה יותר מהיר, הוא הרבה יותר ישיר, סגמנטלי, פרסונלי, הרבה יותר מתוחכם והרבה הרבה יותר מהיר. ואני חושב שאם אנחנו פה בפורום הזה, אז באמת מערכות המרקטינג אוטומיישן אולי מסבירות את השינוי הזה טוב יותר מהרבה מערכות אחרות. כי בעצם אנחנו, אם לוקחים 10-15 שנה אחורה, התרגלנו גם בדיבור ישיר או בפנייה ישירה, פנייה אחידה לכמות גדולה של לקוחות. ומה יש לנו היום? פנייה פרסונלית, אוטומטית, מאוד מאוד מדויקת, מאוד מפולחת, בדרך כלל היא מונעת מאיזשהו טריגר שראינו, או מאיזשהו, נגיד, סט תנאים שקבענו לעצמנו. זאת אומרת שמערכות המרקטינג אוטומיישן באמת ממחישות את השינוי הגדול. ואם אני ככה מסתכל על אחד הדברים, כשאני מסתכל מה אנחנו רוצים מאנשי שיווק, זה בהחלט היום את היכולת של ההכלה, את היכולת להבין שהעולם משתנה, וכל הזמן להשתנות וללמוד יחד איתו.
מעניין. דרור, אתם נמצאים כרגע במהלכו של פרויקט Salesforce Marketing Cloud ו-CRM מהגדולים שבוצעו בישראל. האם תוכל לספר לנו מדוע יצאתם לפרויקט הזה, למה Salesforce ומה החוויה שלך בתהליך? כן, אז קודם כל באמת מדובר בפרויקט אדיר, שהוא פרויקט ברמת חברה, אז אני מדבר דירקטוריון, מנכ״ל, דגנית משנה למנכ״ל וכתיבת הלקוחות, כמובן אנחנו השיווק חלק מהעניין, שבסוף המטרה הגדולה היא קודם כל לתת שירות טוב, שירות אחיד, שירות מתקדם, ושתהיה לנו בעצם את המערכת שתאפשר לנו את הדבר הזה גם בראייה שנים קדימה. ואני חושב שאנחנו קיבלנו עוד החלטה אחת שלא תמיד מקבלים אותה, זה שהמערכות השירות, מה שנקרא CRM, ומערכות השיווק יהיו מאותו בית יוצר, בשביל ליהנות באמת בצורה מושלמת מהיחסים האלה, שאנחנו כאנשי שיווק לא תמיד מספיק מסתכלים עליהם, לא תמיד מעוררים מסעות לקוח, למשל, הדברים שקרו במוקד, אנחנו מאוד חזקים בלעורר דברים שקורים מהדיגיטל, לפעמים שוכחים קצת, ואנחנו רוצים באמת שהחוויה של הלקוח וההסתכלות שלנו עליו תהיה מלאה, ולכן עשינו את המהלך הזה, גם CRM מבית Salesforce וגם Marketing Automation מבית Salesforce, ובאמת, האמת היא ששבוע שעבר, סיימנו מעבר מאוד מהיר, של כחודש וחצי, העברה של כל המסעות של יס, אל המערכת החדשה, נדבר על כ-25 מסעות, עם תתי מסעות בתוכם, תוך חודש וחצי, האמת היא שלא האמנתי בהתחלה כששמנו את לוחות הזמנים האלה שנעמוד בזה, וסו פאר אנחנו בהחלט מרוצים, ופנים קדימה. שאלה אחרונה, כאיש שיווק ותיק ומנוסה, איזו עצה או טיפ אישי היית נותן לצופים שלנו? תשמע, אני הולך פה אולי קצת לבאס. עבודה קשה. אני מאמין בדבר הזה. מעטים האנשים שהצליחו לעשות קיצור דרך ולהשפיע אחרי זה. אז זה טיפ אחד. והטיפ השני, שהוא לא פחות חשוב בעיניים שלי, לבחור את המקומות שאתה כעובד, כמנהל, נמצא בהם, לחפש את המנהלים שמבינים שמנטורינג זה חלק מהחיים, כדי שתוכל להתפתח, ושתוכל לצמוח, שיהיה מי שילמד אותך, אנחנו צריכים כולנו את הדבר הזה, ומפה השמיים הם הגבול. יפה, דרור, היה תענוג לארח אותך אצלנו באולפן, ללמוד מהניסיון שלך בפרויקט כל כך מורכב ואסטרטגי. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה לך. כל טוב ובהצלחה שיהיה לנו.